Привет, меня зовут Аленка Шейдер, а это моя подруга Даша. Привет! Сегодня мы снимаем третий выпуск «Послышалось». Так как Бог любит Троицу, это будет необычный выпуск. Мы будем вам показывать слова, которые нам послышались под одну песню. То есть все видео, одна песня. На самом деле, не судите строго, это очень сложно. У нас тут просто куча бумажек разложена. Очень сложно это все, так что надеемся, вам понравится. Кстати, будем мы музыку слушать через колонку Beats на сайт beats7.ru, и при покупке на любую сумму вы получите как минимум 2 подарка. Это плеер, нож, кредитка. Если вы будете покупать на более большие суммы, то вы можете себе получить в подарок еще плеер, наушники и даже маленькую колоночку. Так что ссылка в описании. Чай. Спичка. כמה שתיתן אז זה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק קניבלובי אוסי פותחת תיק פותחת תיק Пихай багаж. יש נשק. 60 על מאמי מזיעה לחוץ בחזייה אוהב שהיא רעה ביץ' ברמה כי יש לה על מה כולה סקס עושה את על ספינה מאמי מרינה אומרי הוא חם רק Маме Гордина. Маме машина. היו ימי מכונה אני הורדתי את יאנה לדרגת טטיאנה נותן לה ויטמינים ים בשר בתוך הביט מלא בפרוטאינים רוסיה ולטינית טעות שלי לא רוסיה Украина. כמה שתיתן אז זה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק קניבלובי אוסי פותחת תיק פותחת תיק Пихай багаж. יש נשק. Маме мартини. Если Даша тортини, если после дайдини. Глобус. Автобус. Шахмат. הפלתי את המלך, סקאי עושה את המלכה מלך, סקאי למייק צביקה ברנד ו-69 פרודקשן וודקה על התותה של סבטלנה רשו כמה שתיתן אז זה אף פעם לא מספיק הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק קניבלובי אוסי פותחת תיק פותחת תיק Пихай багаж. יש נשק. אולגה סוטי מגיפה וואו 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 שוב היא רוקדת שוב מזיזה וואו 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 איך הם צופים על המצופים כולם עפים על הבלונים פעם מגלגל אותה נותן שאיפה וואו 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 כי שוב אני מעל פתאום זה שובר אתה שוב מתמכר וזה בא לך טוב פתאום מכל את הגלים בפולט על ההיפופולש כל ההיפופולש טוק ג'אבי בא לשכונה פותחת תיק Пихай багаж. יש няшек. Пока. Пока. פותחת תיק Как правильно какать? Выпрямили спину и какайте!